פיצוץ של משהו, לא יודע מה זה. רגע, אנג'י, אתם מתחילים. מה זה? גם שקית וגם דג? מה זה? גם שקית וגם דג. שקית ודג ביחד? כן, אנטיאס. לא הבנתי, זה היה נראה לי כמו שקית אני אשאיר ואת הדג אני אשחרר. אנג'ס קטן. מה? וואו, וואו, איי, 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 איזה פיצוץ. לא, זה קטן, אבל השני היה יותר. זה אנטיאסים. 100%. איזה פייט יש להם? לא, מה זה? כן, כן, אנטיאסים. קרא לי את הסקוויד. קרא לי את הסקוויד. בוקר טוב חברים, הגענו לכנרת, אולטרה לייט.
הבאנו קפה, רשת, פאוץ', דמויים. באנו לתת סשן זריחה, לבדוק מה המצב בכנרת לקראת סוף עונה. זהו, אני עם המקל השימאנו נורמטיק 0.8 עד 12 גרם, רולר שימאנו נסקי הישנה 2000, חוט 0.6 פי. אני רואה כבר עליות במים, שלנו בהצלחה ונעדכן. מנסים הכל עד שהם קולטים מה עובד. הופה, סוף סוף. היי, סוף סוף. כן. קאסמאסטר. קאסמאסטר. כן. שנית ראשונה, קטנה מאוד. יש מתחתיי את הכנרת. אופ. מאסטר, מה, יכולה להיות ציפור או לא? מינית, מהראש, מהזה, מהזה. כל הכבוד. פעם משחרר אותו כשצריך. We're gonna burn it down. Burn it down. We're gonna burn it down.